הלכת לג'מה, יש יהודים, מלא יהודים, נוסעים לעולם. אחרי הצבא, יש חבר'ה יוצאים לטייל בעולם, מה זאת אומרת? הולכים לטייל, איפה הולכים? למזרח הרחוק. למה אתה לא בא למזרח הקרוב לפה, לספר התורה הרחוק? תמיד במרחק תביא לך מה זה נראה הכי יפה. רחוק זה יפה. אנשים נוסעים עד הצפון כדי לטייל, כי זה רחוק. מה הם הולכים לחפש שם? מים? וחול, אני יודע, אולי דשא, זה יהיה מוצלח. יש לך פה, בנסיעה, מרחק נסיעה של 20 דקות, פארק הלאומי. פארק הירקון, יש דשא, יש מים, יש פינות ישיבה. הוא נוסע 4 שעות, הוא מבסוט. וכשזה פה ליד הבית שלו, הוא לא מעריך. עכשיו, הוא שגר בצפון, נמאס לו מהצפון. אז הוא בא לפארק הלאומי. אתם יודעים, יש אנשים נוסעים כל הזמן לבבא סאלי. מפה, פעם בשבוע יש כאלה נוסעים, פעם בשבועיים, יש כאלה פעם בחודש. יש אנשים שגרים ליד הבבא סאלי, ולא נכנסו לציון שלו 4 שנים, 5 שנים, 6 שנים, כי זה לידה. וזה ממש ככה. מי שגר בבני ברק כמעט לא מגיע לציון של החזוני, שזה זמנים מיוחדים. יש אנשים רבותיים מרחקים, באים טק, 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 טק. למה זה רחוק? תמיד הרחוק נראה מיוחד. זה ככה, אין נביא בעירו. למה אין נביא בעירו? למה רב בעיר שלו לא כזה נחשב ושהוא מגיע למקום אחר? איך אמר פעם רב אחד? אמר, איזה עולם זה, איזה עולם, אני לא מבין. אמר, מה קרה? אמר, תראה, אני לא מבין. פשוט לא להאמין. אני הולך לעיר רחוקה, קוראים שמי מהרב, אני רואה מודעות הרב, הגאון המקובל, הצדיק, המוזה, המושיע, המגן, וזה, ופה ושם, תוארים זה. קצת יותר קרוב, הרב הגאון המקובל, הצדיק. קצת יותר קרוב, הרב הגאון המקובל. קצת יותר קרוב, הרב המקובל. בעיר שלי, הרב, אני בא הביתה, אשתי אומרת לי, מוישה, תוריד את הזבל. אומרת, תראה איזה ירידת דורות משם עד פה. אז מה? מה הולך? רבותיי, צריכים לדעת. צריכים לדעת, אנשים מחפשים את האושר ברחוק. רבותיי, האושר כאן. פה. לפיך ובלבבך נעשה אותו. אושר לא תלוי בדברים חיצוניים, הוא תלוי בלב שלך.